לכלים, לכלים, יאללה חברים, בואו. אני סרן צדיק, מפקד יחידה במילואים, יחידת יתר, יחידה טקטית רחובה, שפועלת בהגנה לגבולות ישראל, וכיום שותפה במלחמה גם בעזה וגם בלבנון. אנחנו כרגע נמצאים בעזה. המשימות כיום להגיע לאיזושהי נקודה ספציפית, אני לא יכול לפרט עליה יותר מדי, ויש כאלה לא מעט כל יום, עם כוחות מיוחדים, לנייד אותם לשם, לבצע את המשימה כמה שיותר מהר ולחזור חזרה במהירות הכי גבוהה שיכולה להיות. נושא של פינוי פצועים. חלילה וחס התקלות כמו שהייתה לנו היום, המהירות של הפינוי, אני מדבר איתך בסדר גודל של 4.5-5 דקות גג ביחס לנמר, שאתה כבר מבין לבד שזה לא יכול לקרות. אם הנמר הוא בעצם אמבולנס, אז אתם הנתן. הרבה יותר. הכלי הזה שוקל סדר גודל של 850-900 קילו, מהיר יותר, אוויר יותר וטקטי יותר. ממיינים כל אחד ואחד, מראיינים כל אחד ואחד, מה הרקע שלו, מי הוא, מה הוא. אחד העקרונות שלנו, שמי שאין לו ניסיון עם הכלים האלו, לא יכול לנהוג בכלים האלו. ולכן כל אחד צריך להיות לו בין העבודה לבין הבית לבין המשפחה והילדים וכו', גם את הילד שבו, וזה הכלים האלו. יש הרבה אחריות על הכתפיים, באמת צריך לדעת איך להתנהג עם הכלי, לדעת שכל תזוזה לא נכונה יכולה להסתיים לא טוב, ולדעת שהדקה הזאת זה הרבה יותר מדקה שאנחנו חוסכים ביחס לכלים האחרים שיש היום בצהל, אבל לדעת שהדקות האלו היקרות שאנחנו חסכנו לאותם חיילים, הצילו להם את החיים. זה כל כך מה שמייחד אותנו לעומת יחידות אחרות, אין משהו דומה לזה בצהל, וחבל שאין לנו עוד כאלה, אבל אני מאמין שפקד היחידה בונה את היחידה ביד רמה ויהיה לנו עוד כלים כאלה שנוכל להציל חיים. במהלך חשיפה של מנהרת חמאס, חמאס ירו לעבר הלוחמים שלנו מרגמה, פצעו 8 מהם, ואנחנו היינו אלה שצריכים לפנות אותם. אנחנו אלה שפינינו אותם, וברוך השם הצלנו את החיים שלהם. שביעה באוקטובר אנחנו פצנו בשעה ב-11 בבוקר. לאחר שניתנה אות שנכנסים קרקעית לעזה, היינו בין הראשונים שנכנסו לפינוי פצועים. היו מקרים של סכנת חיים ברמה הזאת? כל יום. כל יום. כל יום. גם כוחות רגלים שנמצאים, זאת אומרת שגם כן להם יש איום ממשי כל יום. משמע שגם הכלים האלה שהם לא ממוגנים, הם גם חשופים, מחבל מצרי שנכנס מהגבול, רצח שתיים שהיו בעמדת שמירה, ועוד חפק מחט שהגיע, לא היה ניתן להגיע עם כלים רגילים משם, השטח היה שטח סבוך ביותר, קפיצו חבר'ה שלי בחתמר, מחתמר פארן ולגזרה, עלו לוחמים על הכלי, והחפק מחט שנרצח, פינו אותו בכלי. לצערנו הרב נקבע מותו ברגע שהגיע לפינוי עצמו. ברגע זה שאני מדבר איתך, יש לנו עכשיו כרית כלים בתוך לבנון, כן? לאותה מטרה, לא תקיפה, אני מדייק, נטו לפינוי פצועים, שלא יקרה, חס ושלום. אשמח להעביר לעם ישראל שידעו שיש פה חיילים ולוחמים שנותנים את כל כולם ויוצאים כל יום, חוזרים כבר חודשים, מעל שנה כבר, זה אי אפשר לקרוא לזה חודשים, ונלחמים למען המטרה כדי לשמור על כולם בבית. האיום הוא גם עלינו, גם ברגע הזה שאתה מראיין אותי, גם כלפיי, גם כלפיך. אבל אנחנו לוקחים בחשבון, זאת הארץ שלנו, זאת המדינה שלנו, אנחנו אוהבים אותה, אנחנו נולדנו כאן, אנחנו דורכים עליה, אנחנו מחויבים לה. כל כלי כזה הוא מציל חיים, ואנחנו פה בשביל זה. כולנו פה עזבנו את המשפחות, עזבנו את העבודה, חלקנו ממש, אתה יודע, התנתקנו לגמרי מהחיים השגרה. נטו בתוך הלחימה, ויש לנו דרך ארוכה גם כן. אנחנו משנים.
אנחנו מצילים חיים, אנחנו מצילים את המשימה לעתים רבות, וזה נותן לנו את הכוח להמשיך כמה שאפשר עד הניצחון.